ברוכים הבאים לסקירה הרשמית של המכשיר החדש של סמסונג, הגלקסי Z Flip 4, מבית סני, היבואנית הרשמית של סמסונג בישראל. היחידה המעניקה אחריות יצרן סמסונג במרכזי השירות והמחירה בפריסה ארצית. הגלקסי Z Flip החדש הוא מכשיר נוח וחדשני, שישנה את כל מה שחשבתם על סמארטפונים. מכשיר אופנתי, מתקפל וקומפקטי, עם מצלמה מקצועית לצילום איכותי וייחודי. עמידות גבוהה במיוחד וסוללה חזקה לשימוש ממושך. המכשיר המושלם ליום-יום ובעיקר לכיף. תשבו בנחת, תגבירו את הרמקולים, יוצאים לדרך. נתחיל כמובן מהעיצוב האופנתי. ממבט ראשון על המכשיר אפשר לראות כמה הוא מרשים. הפינות המעוגלות, הכפתורים והגימורים מסביב למכשיר תורמים מאוד למראה היוקרתי. המכשיר כמובן מתקפל לחצי מהגודל, לאחיזה מושלמת וקומפקטית. גם כאשר ה-Z Flip 4 מקופל, הוא נראה מרשים במיוחד. וכמובן הוא מגיע בארבעה צבעים מרשימים. שחור, כחול, סגול וזהב ורוד. מעבר לכך שהמכשיר יפהפה, מתקפל ונוח, גם הטכנולוגיה שלו לא מתפשרת. המכשיר מאפשר חוויית צפייה סוחפת, עם מסך דיינמיק אמולד X2 בגודל 6.7 אינץ' וקצב רענון דינמי הנע בין 1 הרץ ל-120 הרץ, לצפייה חלקה ואיכותית ברזולוציה של 2640 פיקסלים על 1080. וכמובן, יש את המסך החיצוני, מסוג סופר אמולד בגודל 1.9 אינץ' עם רזולוציה של 260 על 512 פיקסלים. המסך מאפשר שליטה מלאה במכשיר גם במצב מקופל. קבלת התראות, שעה ותאריך, מצב סוללה, מענה להודעות והתראות במגוון יישומים. ניתן לבצע חיוג מהיר ושליטה בסמארט פינקס, לשלוט על נגני מוזיקה ועוד. כמובן שזיהוי הפנים פועל גם כשהמכשיר מקופל. וגם את ערכות הנושא של המסך החיצוני ניתן לשנות למראה שמתאים לכם. האפשרות לקפל את המכשיר פותחת בפניכם עולם של אפשרויות, החל ממצבים חדשים לצילום סלפי ועד לריבוי משימות מהיר. ניתן לפתוח שני יישומים במקביל, עם פאנל בקרה ומשטח מגע חדש בתחתית המסך המתקפל. העובדה שהמכשיר מתקפל לא מורידה מהעמידות הגבוהה שלו. מסגרת המכשיר ומנגנון הקיפול משודרגים באלומיניום מסוג פרו ארמור לעמידות מוגברת. המסך החיצוני וגב המכשיר בעלי זכוכית מסוג גורילה גלאס ויקטוס פלוס, והמכשיר עמיד בפני מים בתקן IPX8, לעומק של עד 1.5 מטר למשך כחצי שעה. חוויית הצילום ב-Z Flip 4 החדש הופכת את המצלמה לכיפית ונוחה במיוחד. המכשיר מאובזר בשני עדשות אחוריות מעולות, ועדשה קדמית מותאמת. עדשה רחבה ראשית, 12 מגפיקסל עם צמצם 1.8, עדשה רחבה במיוחד, 12 מגפיקסל עם צמצם 2.2, ועדשה קדמית, 10 מגפיקסל עם צמצם 2.4. חיישן המצלמה חדשני ובהיר ב-65% יותר מהדגם הקודם. המצלמה מאובזרת במייצב OIS ומאפשרת צילום מואר גם בתנאי תאורה נמוכים. כמובן שבמצלמה קיים גם מצב לילה חדשני, המאפשר בהירות וחדות על ידי שימוש בשתי העדשות יחד. שילוב של 20 פריימים להסרת טשטוש והשלמת פרטים, מאפשר למצב הלילה החדש להביא תוצאות מדהימות, עם מהירות ריס וקצב פריימים אוטומטי בהתאם לתנאי התאורה. כפי שציינו קודם, המכשיר מושלם לצילומי סלפי. ניתן לעשות צילום סלפי מהיר ללא צורך בפתיחת המכשיר, עם תצוגה מקדימה במסך החיצוני. ובנוסף, ניתן לצלם תמונות סלפי ייחודיות על ידי קיפול המכשיר והנחתו בזוויות מעניינות. אפילו אפשר לצלם מרחוק במצב מקופל ללא צורך במגע במכשיר. ומה עם הביצועים של המכשיר, אתם שואלים? המכשיר מצויד במעבד החדשני ביותר מבית קואלקום, הסנאפדרגון 8 פלוס ג'ן 1, בטכנולוגיית 4 ננומטר מהדור החדש של מעבדי סמסונג. מה שמאפשר מהירות עבודה שלא הכרתם, ביצועים עוצמתיים במיוחד ובפחות צריכת סוללה. בהשוואה לדגם הקודם, ביצועי המעבד גבוהים ב-8%, הביצועים הגרפיים גבוהים ב-58% וביצועי הרשת וה-AI גבוהים ב-62%. ה-Z Flip 4 החדש בעל זיכרון פנימי גדול של 8 ג'יגאבייט, עם אפשרות להרחבת הרם עד 6 ג'יגאבייט נוספים. נפחי היחסון שמגיעים עם המכשיר הם 128 ג'יגה, 256 ג'יגה, או לראשונה גרסת חצי טראבייט. כל זה מגובה בסוללה עוצמתית בעלת שני תאים בקיבולת 3700 מיליאמפר, שתאפשר לכם שימוש במכשיר לאורך כל היום. טעינה מהירה במיוחד עם כבל טייפ-C או בטעינה אלחוטית, ואפשרות להטעין מכשירים תואמים בקלות על ידי הנחתם על גבי המכשיר.
בקיצור, מדובר במכשיר פשוט, כיפי ומיוחד, שיהפוך את השימוש היומיומי שלכם לחווייתי הרבה יותר. אז למה אתם מחכים? הגלקסי Z Flip 4 החדש מחכה לכם עכשיו בחנויות סמסונג, מבית סני, היבואנית הרשמית של סמסונג בישראל. מקווים שנהנתם מהסקירה, ונתראה בסרטונים הבאים.